עדיין בוקר טוב, עושה צהריים טובים. אני אתקן את הרושם של פתיחה, כי אני בהחלט מאוד מאוד תומך בטיפול בסטרואידים בדושן, ונגיע לזה בהמשך. אני רוצה רק לפתוח ולהודות לפט פורלום ולשלושת האורחים הנכבדים שלנו שהגיעו מצפון אמריקה ותורמים מניסיונם ומהידע שלהם לעזור לנו לטפל בחולי דושן בצורה הטובה יותר. אחרי שלמדנו מבאמת גדולי עולם, מה שאני אנסה זה לתת קצת הפשטה של דברים שהם רלוונטיים לנו ולתת את האספקט שלנו בארץ, מה אנחנו עושים, גם מבחינת הטיפול, האבחון הקליני, וגם מבחינת ניסויים קליניים, ונסיים בסוף קצת מה אנחנו עושים במחקר ובמעבדה שלנו בהדסה. אז אני אתחיל במשהו מאוד מאוד כללי, ואומר שהכרומוזומים שלנו הם מעין אנציקלופדיה של המידע הגנטי שלנו. היום מאוד נוח לנו בעידן המחשב להגיד שאם אני אקח את כרומוזום ה-X ואני אעשה עליו דאבל קליק, אני פותח את התמונה של הכרומוזום ואנחנו רואים באמת שיש בו הרבה מאוד גנים שונים. יש הרבה יותר גנים מאשר בתמונה הזאת, ואנחנו יכולים לראות בתוכו את הגן בניוון שרירים דושן, שזה מה שמעניין אותנו, שהוא מקודד את החלבון לדיסטרופין. אם אנחנו נעשה לו קליק כפול, אנחנו נראה, ואני חוזר קצת פה על מה ששמענו מפרופסור וגנר, שכשנסתכל על הגן הזה, אנחנו רואים שיש בו חלקים אשר מקודדים חלבון, שנקראים אקסונים, וחלקים, חלקי ביניים, שעוזרים לו להסתדר בצורה המרחבית הנכונה, על מנת שיהיה מסוגל להיות מתורגם בצורה טובה. חלק מהמחלות, או חלק מהילדים שיש להם דושן, יש להם הפרעות שונות שמפריעות לאותו סידור, ולהפריע, ולכך מפריעות לתפקוד של דושן, כפי שאמרנו, שנותן את החוזק או את מניעת הלחצים ששומרת על תא השריר שלנו חזק. וכשיש פגיעה בחלבון הדיסטרופין, התא נשבר יותר בקלות. אנחנו בשלב מאוחר יותר, כשנדבר על מה שאנחנו עושים, אנחנו ננסה להבין גם מדוע כשיש הרס של אותם תאי שריר, אין רגנרציה, אין יצירה מחדש של תאים כמו שהיינו מצפים שיהיה. ואם נסתכל על הגן לדיסטרופין, שזה תמונה שלו, אנחנו רואים פה בשחור את האקסונים, בלבן את האינטרונים, נראה שרוב החולים, 65-70% מחולי דושן, יש להם חסר, חסר של מקטע גדול, לפחות אקסון אחד, ולכן הגן אצלהם לדיסטרופין הוא קצר יותר. רוב החולים, 15% מהחולים, יש להם הכפלה של מקטע, שוב, מקטע גדול, שכולל לפחות אקסון שלם, ולכן המקטע הזה הוא, או הגן לדיסטרופין גדול יותר, ולכן לא פונקציונלי. ניקח אקסון אחד, נעשה עליו שוב דאבל קליק ונראה מה אנחנו רואים. נראה שכל אקסון מכיל הרבה מאוד נוקלאוטידים. ומספיק שבאחד מהם, אם הוא באזור שהוא חשוב, יש בו טעות, נגרמת פה מה שאנחנו קוראים מוטציה נקודתית, יש הפרעה, ו10-15% מחולי דושן, יש להם מוטציה נקודתית שגורמת לפגיעה ולמחלה. במקרה הזה, הגודל לא קובע. מוטציה נקודתית יכולה להיות קשה הרבה יותר, מאשר חסר מאוד מאוד גדול, ואני חושב שחלק מזה פרופסור וגנר הסביר לנו מאוד יפה בנושא של שמירה על רצף הקריאה, וגם אנחנו נחזור על זה כשנדבר על המחקרים הקליניים שקורים בארץ, כולל אקסוסקיפים. מה הרלוונטיות של המידע הזה? אז רלוונטיות ראשונה היא שאלה של האבחון הגנטי. אני חושב שאנחנו עוברים תהליך שבכל העולם עוברים אותו, שבהם בעבר היינו עושים בעיקר ביופסיות שריר לחולי דושן, והיום אנחנו משתדלים שלא להגיע לביופסיות שריר לחולי דושן. כי הקומבינציה של הקליניקה אל מול הבדיקה הגנטית, שהיא יחסית נמצאת לנו בצורה טובה, יש לנו פרופסור שוחט פה, יש לנו גנטיקאים נוספים שעוד מעט נכנסו לדיון בסוף שנדון על כך, אבל היום בבדיקה פשוטה שנקראת MLPA, שנעשה במרכז המרכזים בארץ, אנחנו מסוגלים לאבחן גם את החסרים הגדולים וגם את ההכפלות הגדולות. כך שבערך 85% מהילדים, בבדיקת דם פשוטה אנחנו יכולים לגלות אותם.
כאשר אותם 15, 10 עד 15% שבהם יש מוטציות נקודתיות, אז ריצוף כלל הגן יכול לעשות בארץ, כלכלית זה לא משתלם, ולכן למעשה בפועל אנחנו שולחים את זה לחו"ל. שליחה לחו"ל יש לה שאלות פרקטיות שהיא לא מכוסה על ידי משרד הבריאות, ולכן עלות כלכלית נוספת להורים. ולכן באותם 10-15% שאנחנו חושבים שקלינית זה דושן, ולא הצלחנו לגלות בבדיקה הזו, אנחנו מתלבטים האם לעשות ביופסיית שריר, שהיא בדיקה חודרנית, אבל יותר זולה, מול שליחה לחו"ל שתיתן לנו את הבדיקה הזו בצורה יותר מדויקת לגבי אותה קבוצת ילדים. נקודה שנייה שחשובה לגבי האבחון, שהבדיקה הזו, הטכניקה הנוכחית, מבוצעת משהו בסביבות 5 שנים. והיא נותנת לו בדיקה יחסית מדויקת. לעומת בדיקה שנקראת מולטיפלקס PCR שבוצע עד לפני 5 שנים, שבה לא תמיד ידענו בדיוק מהם גבולות הדלישן. כשאנחנו נכנסים היום לעידן הרבה יותר אקטיבי, כשאנחנו מדברים על אקסון סקיפינג, או טיפולים שהם תפורים לחולה, אנחנו רוצים לדעת בדיוק מה החסר, ולעיתים באותם ילדים שעברו בדיקה לפני שנים, אנחנו רוצים שיחזרו על הבדיקה פעם נוספת. שוב, נושא שהוא לא נורא חדשני, אבל מאוד פרקטי. ההבחנה הטרום-לידתית קיימת, ואנחנו, כשיש ילד במשפחה שיש לו ניוון שרירים דושן, מסוגלים לתת לכל המשפחה הנרחבת ייעוץ גנטי ברמה מאוד גבוהה. הסיכוי שנוכל לתת ייעוץ גנטי היא גבוהה ביותר. אפשר גם למי שרוצה לא לעשות אבחון בהיריון, לעשות אבחון טרום-הריוני. אנחנו מדברים על pre-implantation, רק ב... דקה, לעבור על זה בצורה מהירה, כלומר שאפשר לעשות הזרעה חוץ גופית, להגיע לגודל של 8 תאים, להוציא תא אחד, לגדל אותו, לעשות בדיקה, וכבר להתחיל את ההיריון עם ילד בריא. כאשר יש ילד חולה במשפחה, כל המשפחה המורחבת צריכה לעשות ייעוץ גנטי, ותעזרו באפשרויות האלה, על מנת שאפשר יהיה ללדת ילדים בריאים בעתיד. אני עובר מהשלב ההבחנתי לשלב הטיפול, ואני רוצה לומר שכחלק מה, אני חושב שהתודה שכולנו חייבים לארגון צעדים קטנים ולארגוני הורים שקדמו להם ומשים, שהאינטראקציה איתם בשיתוף הפעולה מביא גם אותנו למאמץ רב יותר. אנחנו החל מהשנה הקרובה נתחיל במשהו שלא עשינו עד כה, שתהיה מרפאה רב צוותית גם אצלנו בהדסה, שחולה שיגיע למרפאה יקבל לא רק את הבדיקה של הנוירולוג כמו שהייתה עד כה, אלא אנחנו נשתדל שבאותו יום הילד שמגיע יקבל גם את הפיזיותרפיה, הערכה נשימתית או אורתופד ילדים ועובדת סוציאלית, כך שהוא יוכל לקבל ביום אחד שהוא כבר מגיע לקבל שירות הרבה יותר כוללני. אנחנו לא ניכנס אל מול עלים באותם ילדים שכמו שבשלב היותר מתקדם שבעייתם העיקרית היא שיקומית נשימתית, אבל גם בילד הצעיר שצריך את הערכה הכוללנית, אנחנו נשתדל לתת אותה ביום אחד. אני עובר מהר על השיקופית הזו לכיוון הטיפולים שקיימים עד היום, ולומר רק נקודה שהיא מאוד חשובה. אני חושב שפרופסור פינדלר דיבר על כך שהשיפור בטיפול הנשימתי גרם להערכה משמעותית של החיים. ואני חושב שהדברים גם הוזכרו היום בצורות נוספות, שאנחנו כן בדרך הנכונה מבחינת הערכת חיים. לא בטוח שנמצא בהכרח איזושהי כדור פלא שיפתור בבת אחת, אבל אני חושב שיש התקדמות. אני חושב שההתקדמות היא לא רק בתחום הנשימתי. אני חושב שפרופסור ביגר הסביר את הטיפול הסטרואידי, אני חושב שהטיפול השיקומי הפיזיותרפיסטי, הפיזיותרפי, כמו שדיברה בפורום מתחילת היום, הטיפול הנכון בסקוליוזיס, הטיפול בלב, כמו שדיברו קצת ואני אזכיר תכף בהמשך, כל הדברים הללו יחד גורמים לכך שהילדים שלנו חיים יותר וגם איכות החיים שלהם טובה יותר. זה לא אומר שאנחנו מרוצים מהמצב שלנו היום, אני חושב שיש לנו היום אפקט יותר טוב על השלב המתקדם של המחלה, ואנחנו כמהים לטיפולים בשלבים היותר מוקדמים של המחלה, ואני תכף אנסה לדבר מה הדברים שמבוצעים בנושא הזה במיוחד בארץ. אני חוזר לנושא של סטרואידים, ואני חושב שפרופסור פיגר דיבר הרבה על נושא של תופעות הלוואי, אבל אני חושב שגם עם המודעות שלנו לכך שתופעות הלוואי של הסטרואידים הן ניכרות, היום זו התרופה הטובה ביותר. אני חושב שיש נתונים, גם מחלק מחקרים שעשה
פרופסור ביגר, גם מחלק מחקרים, שתכף נדבר על קבוצת מחקר, שגם פרופסור ביגר וגם אנחנו חברים בה, נתונים שהראו באופן חד משמעי את השיפור המשמעותי, ובזאת אני חוזר על דבריו של פרופסור ביגר, שיפור משמעותי בטיפול בסטרואידים, ואני חושב שזה הטיפול המתאים היום לחולים מדושנים. מה יש לנו בארץ? וקצת נושא בשאלה של איזה סטרואידים. אז בארץ יש לנו את הפרדניזון בכדורים, ופרדניזולון, וסירופ, סירופ של דנלון. יש תרופה נוספת שנקראת פלזקון, שלא נמצאת בארץ. אנחנו בשלבים ראשונים, יחד עם צעדים קטנים, להגיש את זה לסד הבריאות לשנה הבאה. מקווה שגם בפלזקור תהיה אפשר שיהיה לנו בארץ. כיום זה מצריך תפסים מיוחדים ועלות הבאה מחוץ של משהו כמו 400 ש"ח לחודש, מה שהופך את זה ללא נגיש לחלק מהאוכלוסייה. אנחנו בכל מקרה מתחילים באופן רגיל בפרדניזון ופרדניזולון, וכאשר אנחנו נתקנים בתופעות לוואי משמעותיות, שכיח ביותר באמת עלייה אקססיבית במשקל, אנחנו מחפשים או ללכת לכיוון בפלזקור או לאופציה נוספת, של מתן צורות שונות של הסטרואידים. הצורה השכיחה יותר היא טיפול בפרדניזון ביומיים בשבוע במינון מאוד גבוה וחמישה ימים ללא טיפול. אנחנו בסינרג'י, השתתפנו במחקר, המחקר הזה התפרסם עוד מעט בעיתון שנקרא נוירולוג'י, שהראה שבטיפול הזה אנחנו מקבלים אפקט דומה לטיפול היומי ופחות תופעות לוואי במקצת. מה אנחנו מקווים שיהיה בעתיד? בגלל הכרת חשיבות הסטרואידים, שני דברים. יש גם כבר חברות מסחריות שמנסות לייצר, ולמעשה יש כבר תרופות ראשוניות של סטרואידים שאמורות להיות ללא האפקט ההורמונלי, כלומר יש תקווה שהם ייתנו את האפקט הרפואי ללא אפקט שגורם לתופעות הלוואי של השמנה וכדומה. אנחנו מקווים שהם ייכנסו לניסויים קליניים במהלך השנים הקרובות. גם אנחנו מנסים קצת לעשות ניסויים במעבדה, אנחנו מנסים בצורה טיפה אחרת, אז זה דברים מאוד מאוד ראשוניים, אני עוד לא מציג נתונים היום, למצוא מסעים שיביאו את הסטרואידים, אותם סטרואידים, רק באופן ספציפי לשריר ופחות לרקמות אחרות, ואז אולי נוכל לתת את הסטרואידים אולי מוקדם יותר, אולי במיליונים יותר גבוהים ולקבל פחות תופעות. מה קורה בארץ מבחינת ניסויים קליניים? תראו, כפי שתסתכלו על מפת העולם, תראו שהמצב בארצות הברית ובקנדה, אני לא יודע אם דוקטור ביגר הוא הנקודה הדרומית יותר או הצפונית יותר, אבל שם יש מרכז, הרבה מאוד מרכזים שבהם מבוצעים ניסויים קליניים במסגרת הקבוצה שלנו. אנחנו בכל אופן הצלחנו להשתלב בתוך קבוצת מחקר גדולה כזו, והמצב הזה שיש לנו פה, בארץ הקטנה שלנו, מרכז לניסויים קליניים, מאפשר גם לחולים שלנו פה בארץ לקבל בזמן הראשוני את תרופות המחקר הראשוניות שגם הן מאפשרות לקבל אותן מוקדם יותר, גם אפשרות לקבל אותן ללא תשלום. אנחנו מקווים שנגיע לתוצאות טובות, ואז ייתכן שמי שלא ייכנס לאותם מחקרים יצטרך לשלם אולי סכומי עתק של להיכנס לאותם דברים. אנחנו בזאת מאפשרים, מעבר לתקווה ולהשתתפות ולמעקב המאוד צמוד, שאפילו לא מצריך התחייבות של קופת חולים, אלא הם באים ומקבלים את הטיפול אצלנו, להיכנס לאותם מחקרים. אז כמו הקבוצה הזאת של סינרגי, שאנחנו כבר משהו כמו 11 שנה חברים בה, מכילה היום 24 מרכזים ו-10 מדינות ברחבי העולם. היתרון שיש בה, יש לנו 2,400 חולי דושן, מאפשר לעשות מחקרים קליניים על כמות גדולה של ילדים ולקבל תוצאות שהן משמעותיות. אנחנו השתתפנו במספר מחקרים, כולל מחקר שסיפרתי לכם, פרדניזון, כולל מחקר שאנחנו כבר בשנה החמישית שלו, של מעקב אחרי המהלך הטבעי של המחלה. זה מאוד חשוב, כי לא כל כך פשוט לראות אפקט במחלה שהיא לא סטטית, אלא מחלה שהיא הולכת וקצת נחלית, הילדים נחלשים לאורך זמן. מה יוגדר כאפקט חיובי של תרופה? אז המחקר הזה עוזר לנו מאוד להבין מה המהלך הטבעי האמיתי, מאפשר לנו לעתיד לראות אולי פחות חולים בכל קבוצה בשביל לבדוק תרופות מסוימות, וגם יהיה כבר תוצאות ראשוניות. למשל, המשמעות של הסטרואידים מאוד מאוד נתמכת בתוצאות הראשוניות של המחקר הזה, ופרופסור ביגר אחראי על, בין השאר, סיכום התוצאות האלה של הטיפול בסטרואידים. מה שאני רוצה לספר לכם, או למעשה מחקר בליזינופריל וקואנזים Q10,
שאנחנו הולכים להתחיל פה בארץ לילדים כטיפול שמגן על הלב. אני רוצה כמה מילים על נושא של פגיעה בלב. כלומר שבשליש מהילדים אנחנו יכולים לראות כבר עדות להפרעה בתפקוד הלב כבר בגיל 14, ולכולם אנחנו רואים את זה בגיל 18 שנים, כאשר סימן הקליני הראשון שאנחנו רואים הוא דופק מהיר, טכיקרדיה. אנחנו לא כל כך רואים את התופעות הקליניות של אי ספיקת הלב, לפני שהם לא נמצאים בפעילות גופנית, אבל לעומת זאת, בשלבים המאוד מתקדמים, זה נושא שהוא בעייתי, הוא גורם תמותה משמעותית, ואם אנחנו מקווים שנגיע למצב שבו נעריך את האמבולטוריות שלהם, אז גם הנושא של הלב מצריך טיפול בהתאם. בשנת 2007 התפרסם מאמר של מחבר צרפתי שהביא לנו איזשהו שינוי במדיניות ובחשיבה שלנו. הוא הראה שהתחלה מוקדמת בטיפול בתרופות שמגינות אל הלב. במקרה הזה הוא משתמש בתרופה שנקראת לרינדופריל, שהיא ACE inhibitor, הראתה שכשבדק 10 שנים אחרי התחלת הטיפול את הילדים האלה שהתחיל יחסית מוקדם, הוא ראה הבדל מדהים בהישרדות, בהיוותרות בחיים, של משהו כמו 93% מול 65%. אבל למעשה זו עדות יחידה, ובעיה נוספת היא שכאי בעולם שלא טיפל כל כך בסטרואידים, זה נשתנה דרך אגב בשנים האחרות, בצרפת לא טיפלו בסטרואידים. אבל השאלה האם באמת זה תשובה נכונה, והאם טיפול מוקדם ישנה את הפרוגנוזה של הידרדרות הלב במחלה, זו שאלה שעומדת, יש מספר מקומות שעושים מחקרים, כולל סינרג'י שנכנסת לשאלה הספציפית הזאת, ואנחנו בודקים למעשה קבוצה שהיא S-Indivitor, דומה למה שהם בדקו, לעומת קוינזים Q10, שהמקביל הסינתטי שלה, אידבינון, גם כן נמצא כיעיל בחלק מהעבודות ראשוניות, כטיפול מונע לגב, אל מול קבוצה שישית שתהיה קבוצה של ללא טיפול. אנחנו נתחיל ממש בימים הקרובים, יש לנו בשבוע הבא אינישיישן של הסטאדי, ואנחנו נגייס ילדים מגיל 8 שנים ומעלה, שיש להם אקו לב תקין, המעקב יהיה משהו לקראת 2 שנים, ובהמשך ההנחה היא, אין לזה עדיין מימון, אבל אנחנו מניחים שיהיה מעקב ארוך טווח פתוח שכולם יקבלו טיפול, שאמור לתת לנו באמת את התשובה המדעית, האם באמת טיפול מוקדם כזה יגן על הלב לטווח ארוך, אני חושב שזה מחקר שהוא חשוב ביותר. אני עובר לאקסוסקיבן, קיבלנו, אני חושב, הדגמה מקסימה מפרופסור וגנר בנושא של אנטיסנס אוליגונוקליאוטייד. אני רק אומר שוב שאנחנו מחפשים את האפשרות של אולי באמת להפיל אקסון מסוים על מנת להחזיר את כל האקסונים למה שנקרא לרצף הקריאה, על מנת שיהיה תורגם חלבון. מה שאולי הוא מבחינה זאת מלהיב מבחינת הרעיון, אם הוא יוכח כעובד, הוא שאם ניקח את 6 האקסונים השכיחים ביותר, שאפשר להפיל אותם או לקפוץ מעליהם, אנחנו מדברים על 55% מכלל חולי דושן. אם אנחנו מדברים על 12 האקסונים השכיחים ביותר, אנחנו מדברים על משהו כמו 70% מכלל חולי דושן. זאת אומרת, למרות שמחד אנחנו מדברים פה על מה שנקרא personalized medicine, רפואה שהיא תפורה לחולה הספציפי, אנחנו מדברים על למעשה חלק גדול מחולי דושן. ולמעשה, כיוון שתסתכלו מפה שאקסון 51 הוא אקסון שצפוי שיש בו אחר בחולים, זה למעשה הניסוי הראשון שמתבצע בבני אדם. ובשנת 2007 התפרסם ב-New England Journal of Medicine, שזה עיתון מוכר ומפורסם, חשוב מאוד ברפואה בכלל, ניסוי על 4 חולים שהיה להם חסר של אקסון 50, ובהם הפילו את אקסון 51, ובביופסיה מצאו באמת שרוב הסיבים יצרו דיסטרופין, ונוצרה בהם גם רמת דיסטרופין ברמה של עד 35%, ש-35% מבחינתנו זה רמת דיסטרופין מספקת בשביל לתפקד כמעט כתפקוד רגיל. שוב, זה טיפול של פרודקט של חברה שנקראת פוסנזה, שנעשתה בהזרקה ישירות לשריר. הנושא התפתח ולמעשה עובר היום לניסויים קליניים בטיפול סיסטמי. החברה, זה הגיע לחברות תרופות, חברת גלקסו משתפת עם חברת פוסנזה. הוזכר גם שיש במקביל חברה נוספת שנקראת AVI שעושה מין אוליגונוקליאוטייד מסוג אחר, אבל בכל אופן זה למעשה היום
כבר יש למעשה מחקרים קליניים, ואנחנו שמחים להגיד שגם אצלנו אושרנו כסייט של החברה, ואנחנו למעשה נתחיל בקרוב את המחקר גם אצלנו. אנחנו בשלבים אחרונים, למעשה קיבלנו אישור של ועדת ה-LCD, גם של הדסה, ולמעשה כמעט סופית של משרד הבריאות, קיבלנו למעשה אישור עם קצת הסברים למה לוקחים דם בצורה כזאת או אחרת, ואנחנו נתחיל למעשה בחודשים הקרובים לגייס חולים שמתאימים לאפסון, לדילוג על אפסון 51. זה למעשה החסרים שבהם אנחנו יהיה, ואנחנו נגייס חולים למעשה מעל גיל 5, שיש להם את אותם חסר גנטי, שמחפשים במחקר הזה כאלה שהוא במצב יחסית התחלתי, ילדים שמסוגלים לקום מהרצפה תוך 7 שניות וללכת לפחות 75 מטר ב-6 דקות, מה שלמדת לך של 6 דקות רצופות. יש לנו, לדעתי, בדאטאבייס את רוב החולים, אבל אנחנו גם נפיץ את המידע הזה כך שאם יש חולים שלא נמצאים אצלנו והם מתאימים לאחד משני החולים שדיברנו עליהם, אנחנו נשמח כמובן לצרף אותם למחקר. משפט אחרון שגם כן התייחסה אליו פרופסור וגנר במחקרים שלה, זה PTC-124, טלורן. אנחנו גם השתתפנו בארץ, 3 חולים שלנו השתתפו במחקר הזה. המחקר הופסק, כי המינון שנחשב כמינון שאליו כיוונו, היה מינון כנראה לא נכון, ובמינון הגבוה לא היה אפקט משמעותי. לעומת זאת, במינון הנמוך היה אפקט מסוים, ובארצות הברית הצליחו כבר לקבל מה שנקרא extension studies. זאת אומרת, אותם חולים שהשתתפו במחקר יקבלו את הטיפול. אנחנו בתכתובות ובמאבק ומקווים ש... יחד עם הקבוצה האירופית, אנחנו נוכל לקבל גם טיפול המשכי לחולים שלנו שקיבלו, ואנחנו מאוד מקווים שגם ההמשך יוכיח שהתרופה הזאת היא אכן תרופה יעילה. כנראה לא תרופה שתגרום לריפוי, כמו ששמעתם היום כמה פעמים, ואנחנו מקווים שהיא תהיה אחת מהתרופות שתיתן הטבה משמעותית לאותם חולים שבהם יש את המוטציה הנקודתית. אז כל... לכן, אני שוב חוזר, החשיבות היום שלנו היא בהחלט לדעת לכל אחד ואחד מכם מה בדיוק המוטציה הגנטית שלו על מנת לראות למה הוא יכול להתאים. אני רוצה לסיים את דבריי, להראות קצת מה אנחנו עושים במעבדה שלנו בהדסה. עכשיו, אנחנו מתעסקים במיוחד בתרופות שהן אנטי-אינפלמטוריות ואנטי-פיברוטיות לטיפול בדימום של אנדושן. כאשר שאלת המחקר הבסיסית שאנחנו התחלנו לעבוד לזה הייתה בעצם מדוע נוצר פיברוזיס? אם ניקח הפרעה מטבולית בשריר, אנחנו רואים ילדים שיש להם הפרעה מטבולית שעושים נזק חריף לשריר, מגיעים אלינו במצב קשה לבית החולים, עם CPK של 400,000, לא מסוגלים לזוז, אנחנו שוטפים להם את הכליות שלא יתבגרו, ולאט לאט, תוך תקופה מסוימת, הם חוזרים לנורמה, זה היה פירוק חריף מסיבה כלשהי. אם ניקח את אותם ילדים ונעשה להם ביופסיית שריר, 4 חודשים אחר כך, אנחנו נקבל ביופסיית שריר שהיא כמעט תקינה לחלוטין. מדוע השריר הזה שיש לו יכולת רגנרציה, מדוע פה בשלב מסוים הוא כושל ויוצר את אותה רקמה פיברוטית, רקמה הצטלקותית בנברון שריר ובשריר? האם זה בגלל שאין יותר יכולת רגנרציה, או אם יש פה איזשהם תהליכים שמצד אחד יוצרים את ההצטלקות ומונעים רגנרציה? גם אנחנו, תכף נראה לכם, וגם אחרים, הראו שלא, יש מקום להתראות, שאם אנחנו מסוגלים לעצור את הפיברוזיס, אנחנו יכולים לפחות חלקית להחזיר את השריר לרגנרציה, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. וקצת דברים שאנחנו השתתפנו בהם, אלה פרסומים שלנו בשנה האחרונה, עליון. למעשה, אולי נקודה שנייה שאני רוצה להגיד באופן כללי, שאחת הבעיות שעומדות בפנינו בהליכה למחקר קליני, הוא הקורלציה הלא מספיק גבוהה בין הממצאים לחיות המעבדה לבין הממצאים לבני אדם. יש קורלציה קצת יותר גבוהה לכלבים, שזה מאוד קשה, זה מאוד יקר לעשות, ורוב האנשים עושים כמונו את הניסויים שלהם בעכברים, והקורלציה היא לא מספיק טובה. העכבר שנחשב קלאסי לניוון שרירים דושן הוא עכבר שיש לו באמת פגיעה גנטית בגן לדיסטרופין, נקרא עכבר MDX, אבל הוא לא פשוט, המהלך שלו לא פשוט, הוא עושה רגנרציה מהירה שלא קורית בבני אדם, ההתקדמות שלו היא מאוד איטית, ולכן מה שאנחנו מנסים לעשות, בתרופות שאנחנו בודקים לעשות, שלפחות יהיו שני מודלים של עכברים שבהם נראה שיש שינוי בפיברוזיס.
נדבר על תרופה ראשונה, היא תרופה שנקראת הלופוגינון. זו תרופה שלמעשה כבר ב-2008, קבוצה במכון וולקני בארץ, בראשותו של מרק פינס, פרסמה והראתה שיפור בהפחתת הפיברוזיס בעכברי ה-MDX. אנחנו בדקנו יחד איתם והראינו שגם בעכבר של DY2J, זה עכבר שאנחנו אוהבים, כי אנחנו חושבים שהוא מודל מצוין לפיברוזיס, יש לו גם מהלך של ירידה איטית, שהיא קצת דומה למהלך של ניוון שרירים רגיל, וגם פה הראינו שיפור משמעותי בירידה בפיברוזיס. אנחנו, זה תרופה שנמצאת בפטנט אצל הקבוצה הזאת ממכון וולקני, ולדעתי הם נמצאים בקשר ישיר עם ה-AFM ומנסים להמשיך את הנושא הזה לכיוון של פיתוח התרופה. אנחנו הצטפנו הרבה עם קופקסון. קופקסון היא תרופה שפותחה בארץ, כפי שאתם יודעים, טבע משתמשת בה הרבה למולטיפל סקלרוזיס, ואנחנו בדקנו את הקופקסון בגלל שהיא תרופה שיש לה אלמנט אנטי-אינפלמטורי. ובאמת אנחנו ראינו, אחד הדברים המעניינים בקופקסון, הוא שני דברים. אחד, ראינו שיפור משמעותי, גם בכוח וגם בתנועה של העכברים של ה-DY2J. ראינו משהו מאוד מעניין בזה, שזה אחד הדברים שאנחנו הצלחנו להראות, שאם אנחנו מסתכלים על היכולת של הרגנרציה, יצירה מחדש, אנחנו רואים שבעכברים הרגילים של שתי העמודות הללו, אנחנו רואים שיש יכולת יצירה מחדש יפה של השריר. אנחנו רואים שבעכבר החולה יש ירידה משמעותית ביצירה של הרגנרציה. אבל כשאנחנו מטפלים בו, אנחנו רואים שיש עלייה ביכולת של הרגנרציה. וזה מהיבני, וזה מהיבני, שני פקטורי שיתוק של השריר שמצליחים להשתפר במהלך הטיפול. אנחנו פרסמנו את הנתונים שלנו בנוירואנס קליסור באפריל שנה שעברה, ואנחנו עובדים כרגע על העכבר של ה-MDX. יש למעשה את הסטודנט אחד שעבדה על העכבר הזה, עכשיו יש לנו סטודנט שעובד על העכבר הנוכחי. הראינו שני דברים בעכבר של ה-MDX. אחד, הראינו שבאמת אנחנו רואים שבעכבר החולה יש הרבה מאוד תהליך דלקתי, אנחנו מדברים פה על הדיאפרגמה או משהו, החלק הפגוע בשלב המוקדם, ואנחנו עם הקופקסון מסוגלים להוריד את מספר המקרופגים. והראינו שכשאנחנו לוקחים את העכבר בשלב יותר מוקדם, אנחנו עושים מניפולציות, אנחנו מריצים את העכבר להאיץ את הפתולוגיה שלו, אנחנו בודקים את כוח הזמן לאורך זמן, מתחילים בשבוע 8, בודקים בשבוע 15, אנחנו רואים שיש, אתם רואים את החלק, שיש גם שיפור בכוח של העכבר של ה-MDX. שוב, יש לנו שני מודלים שמראים אותם. הבעיות שיש לנו עם קופקסון בשלב זה, הם אחד שהוא לא כל כך טופלו בילדים הקטנים, אם אנחנו נצא לפרט בשלב הצעיר. הדבר השני הוא בעיה שזה שוב תרופה שצריכה להינתן בזריקות. אנחנו עכשיו, בשלב הבא שאנחנו מנסים ללכת אליו, נראה אם נצליח, הוא יש באוניברסיטה העברית חוקרת שמסוגלת לתת את הקופקסון גם במשאף. אנחנו נוסעים לראות לבדוק, ואם אנחנו נקבל את אותו אפקט גם במשאפים, ננסה אולי להעביר את זה לכיוון של מחקרים קליניים. תרופה שלישית היא תרופה שנקראת לוסרטן. לוסרטן היא תרופה שדנו עליה, או דנים עליה הרבה בנושא של ניוון שרירים, כולל לפני שבועיים היה לנו פגישת מחקר בארצות הברית, והיה דיון אם כן או לא לעשות מחקר קליני, תכף נראה להם שיהיה כבר מחקר קליני אחד שעושה. ולמעשה, רוני כהן, שהוא גם ידיד שלנו, שעובד בג'ון הופקינס, הראה כבר בשנת 2007 במאמר ב-Nature Medicine, שטיפול בלוסרטן מצד אחד הפחית פיברוזיס, הגביר רגנרציה, והפחית התעייפות של שריר בעכבר ה-MDX. יש מאמר ממש לאחרונה שהתפרסם בשנה הזאת של אריק הופמן, שהראה מצד אחד הטבה משמעותית על הלב של הלוסרטן. הוא לא הדגים, וזה חלק מהמתמלאים בהירות, לא הדגים הטבה בכוח של העכברים בעכבר ה-MDX. אנחנו שוב לקחנו את זה לעכבר שלנו, של ה-DY, והראינו א', מכל העכברים שלנו, מבחינת כוח, לוסרטן, בכל התרופות, סרטן נראה הגברה משמעותית בכוח. מעניין, גם הגברה בכוח של העכבר הלא תקין, גם הגברה בכוח של העכבר הרגיל.
קצת אפקט כמו שאנחנו רואים בסטרואידים. והראינו הפחתה משמעותית ודרמטית בפיברוזיס בשריר, כאשר זה איזושהי טכניקה של צביעות שאנחנו עושים, כאשר האדום הוא האזור של הפיברוזיס, ואנחנו הראינו הפחתה דרמטית. יש לנו תוכנה שנקראת אריון, שמסוגלת מבחינה ממוחשבת להראות לנו כמה יורד הפיברוזיס, ויש פה תוצאות שהן מאוד מאוד משמעותיות, שלא רק נראות לעין, אלא גם נראות כמותית. אז יש, וזה דרך אגב, הוצאתי את המשפט הזה, נכנסתי לגוגל, רציתי לראות ניסויים קליניים בלא סרטן ובשריר, והגעתי לאתר של פט, ושם כתוב שבנשנל צ'ילדרן הוספיטל, אנחנו יודעים, זה ג'רי מדל, עושים קליניקל טרייל שישווה את הלא סרטן, עם תרופות שזה ליזינופריל, שזה דומה לליזינופריל שאנחנו הולכים לתת, להשפעה הן על השריר והן על, והן על, על הלב מבחינת ניוון שריר מושל. אני לא יודע עד כמה המחקר הזה באמת מתקדם, מצליח לגייס חולים, אבל זה אחת השאלות שאנחנו דנים עליהן, האם הוא יגייס מספיק חולים ואז יהיה לנו איזושהי תשובה, או שאני בכל אופן חושב שלסרטן היא אחת התרופות שהיא חשובות לאולי ניסוי קליני. חולים ידושיים. והאחרון, תרופה האחרונה, שזו תרופה שנקראת FTS, היא מעכבת של רס. אנחנו בדקנו את הראשית במודל שלנו. זו תרופה שפותחה באוניברסיטת תל אביב. הראינו שהיא גם מגבירה משמעותית את הכוח של העכברים וגם מפחיתה פיברוזיס. זה מאמר שלנו שפורסם בעיתון של קאפ פלוס וואן, והתפרסם ממש לפני 3 ימים. כשבדקנו, הסתכלנו איך אנחנו בודקים אפקט במעבדה שלנו, ראינו שאנחנו בודקים בשלושה מימדים. אנחנו בודקים את הכוח של העכבר, אנחנו בודקים את התנועה שלו, יש לנו תוכנה שמסריטה אותו ומסוגלת לתת לנו כמותית איך הוא נע, אנחנו בודקים את ההפחתה בפיברוזיס, את כמות הקולגן. וכשבדקנו את התרופות שאנחנו השתמשנו בהן, ראינו שלמעשה אף תרופה לא עונה לכל הקריטריון. מה שאם נצדיק, כמובן את השאלה של אולי לעשות שילוב תרופות, שזה הגיוני. הרבה תרופות, הרבה מחלות קשות, כמו סרטן, כמו עץ, דברים אחרים, אנחנו משתמשים בשילוב תרופות. ולכן כתבנו, באמת קיבלנו גרנט לבדוק שילובי תרופות, אבל מסתבר שהחיים לא תמיד פשוטים. ולפחות השילוב הראשון שאנחנו חשבנו שיהיה מאוד מאוד מבטיח מבחינתנו, וזה השילוב של קופקסון, אם לא סרטן, ראינו שמה שהיה צריך לתת לנו דווקא שילוב והטבה, הביא דווקא להפחתה בתוצאות, ולא קיבלנו תוצאות חיוביות כמו שציפינו שיהיה. וגם זה, גם זו מסקנה לדעתי חשובה. ראינו כמה פרסומים בשנה, שנתיים האחרונות שדיברו על שילובי תרופות, שראו שלאו דווקא מתן יותר תרופות הוא יותר טוב. אני חושב שזה מאוד משמעותי, אני חושב שזה, רואים את זה גם בארץ, רואים במיוחד חולים שמגיעים מארצות הברית, יש להם דף שלם של תרופות ותוספי מזון שהם הולכים אחד בשני. לא ברור ששילוב של חומרים שונים אינם דווקא מנטרלים אחד לשני ולא ברור שהם עושים, ואני אשמח אולי אחר כך לשמוע קומנטס מהרופאים האחרים שלנו. כך שאני חושב שמבחינת סיכום, הנקודות החשובות, זה שכשיש לנו ילד חולה, מאוד חשוב ייעוץ גנטי למניעת חולה נוסף במשפחה. אני חושב שבטיפול רפואי ושיקומי, במקומות הנכונים ובצורה שאנחנו עושים את הדברים היום, חלה הערכה משמעותית של החיים בשני העשורים האחרונים. אני חושב שיש מה שלא ראינו לפני 5 או 10 שנים. ושוב בזאת, תודה לכל, אני חושב שלארגוני ההורים שתומכים בכך, עלייה משמעותית לניסויים הקליניים שמתבצעים בארץ ובעולם. אני חושב שחל איזושהי הבנה של חברות התרופות, שיש פה פוטנציאל טיפולי, ויש פה השקעה שלהם בנושא הזה, ולכן מספר רב יותר של אפשרויות טיפוליות ייראו בשנים הקרובות. אבל נקודה זהירה, וזה החשיבות, במקום ללכת ולתת כל תרופה ששומעים על יפה באופן פרטי, לא בהכרח כל תרופה או שילוב תרופות יעילה, וצריך לבדוק אותם בניסויים קליניים. תודה לכל אלה שתמכו לנו במחקר שלנו, בין אם זה גרנטים, ארגונים, ארגוני ההורים והרבה תורמים פרטיים.
ותודה מיוחדת לכל הצוות שלנו, גם של המעבדה, גם של המחקרים הקליניים וגם הרופאים וכל מי שיעזרו לנו, שבלי העבודה של האנשים המעולים האלה לא היינו מגיעים להתקדמות שהגענו עד כה, ובתקווה להתקדמות נוספת. תודה רבה לכם.